אני משתדלת לתת לו תקווה, ואני אומרת לו, למה, למה, למה אנחנו אוהבים אותך, אנחנו רוצים שתחיה חיים יפים. ובלילה פשוט אני בוכה, אני לא יודעת איך להתמודד עם זה. שלום, אני חיה, אמא של אהרון, בן 6.5. הוא סובל ממיקסרקומה, זו מחלה קשה מאוד שגרורתית. זה התחיל שהוא היה בן 5, היה לו כאבים מאוד חזקים בצלע בצד שמאל. לא ראינו כלום, ואז לאט לאט התחיל הצלע לבלוט החוצה. אמרו לנו שיהיה ניתוח ויהיה הקרנות, זה אלם גדול לילד שעד לפני כמה זמן הוא היה בריא לגמרי. עברנו הרבה אשפוזים, וכל אשפוז הוא אומר שהוא הולך למות, והוא חייב לצאת מפה, אם לא, אני הולך למות, אני הולך למות מכאבים. הסירו לו את הצלע וחצי, מסכן, ממש כאבים קשים. הוא ילד מדהים, הוא ילד חכם, הוא ילד שאוהב את העולם, הוא ילד סקרן. אני כל הזמן לידו מנסה להקל עליו מהכאבים, זה מאוד קשה, זה קורע לב, אני לפעמים לא יכולה לעזור לו. הוא לא אוכל הרבה, הוא מקיא, יש תופעות לוואי של פצעים בפה. הוא כל הזמן שואל אותי מתי אני אהיה נורמלי, אני רוצה להיות ילד נורמלי. רק אני חושבת על כל האיסורים שהוא צריך לעבור, שמדובר בגרורות זה כאבי תופת שאני לא ידעתי שהם קיימים. לא יכולה לחשוב שמנתקים אימא מהילד שלה זה הדבר הכי נורא בעולם, אני לא יכולה לחשוב על זה. אני מדחיקה את זה, אני יודעת שזה קיים, במיוחד שהרופא דיבר איתי. הוא שאל אותנו מה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים שזה יקרה בסוף. עם מכונת הנשמה, בלי מכונת הנשמה. לא קלטתי שזה כזה מתקדם, אני קשה להכיל את הדברים האלה. יש טיפול שיכול לעזור, אבל אין לי את האפשרות הזאת, היא עולה הרבה כסף כל חודש. תרופות מאוד מאוד יקרות שקשה לנו להשיג, וזה בעצם התקווה היחידה לילד שלי להמשיך לחיות. כרגע שנינו לא עובדים בעלי ואני, בגלל המצב של אהרון, מצריך שנהיה כל הזמן באשפוזים, צריך שכל הזמן מישהו יהיה גם עם הילדים בבית. אני רוצה לדעת שעשיתי הכל בשבילו, את כל הדברים האפשריים, גם אם קשה להשיג אותם. מישהו חייב לעזור, זה ילד קטן, בן 6, שרוצה לחיות, יש לו את כל החיים לפניו. אני מתחננת שתעזרו לנו, אתם הסיכוי האחרון שלנו. תנו לאהרון לחיות, הוא רק ילד בן 6, מגיע לו לחיות.